ישבנו אחרי הטיפול של הדירה. בואו נראה מה קרה פה היום. הנה הקירות החדשים, בציפוי החדש, בגוונים כמו שרצתה הגברת. חדר נקי, מסודר, אין שום סימן. הנה האמבטיה שהבוקר הייתה מפויחת כולה, תראו אותה עכשיו, הכל נקי מסודר. נחזור לחדר הכחול. הנה החדר הכחול שהיה ארוז ועטוף, והכל בסדר. ולמטבח שנראה עכשיו כמו שנראה המטבח. תודה ולהתראות.